המגילה מתחילה עם משתה שעשה אחשוורוש 180 יום. 180 יום, חצי שנה מסיבה. יש אומרים שזה הנס הראשון, שפרסי עשה כזה משתה גדול. אבל מבחינתנו, תקשיבו טוב, למה הוא עשה את המשתה הזה? חז"ל אומרים שזה היה חתונה שלו עם ושתי. הוא פגש את השתה קטנה, גידל אותה, עכשיו הגיע לגיל של חתונה והוא עושה 180 יום מסיבה, וואו! בהראותו את עושר, כבוד מלכותו, יקר תפארת גדולתו, שישה אוצרות בכל יום, הבן אדם הוא מולטי מיליונר, 1,080 אוצרות, חגיגה של זהב ומיטות ואוכל והכל ושתייה. ואחרי זה עוד שבעה ימים, אפטר פארטי לחבר'ה בשושן. וביום השביעי, כטוב לב המלך ביין, הוא שיקור, מתחיל לדבר שטויות, על בנות, איזה נשים יפות יותר, פרסיות, מדיות, ואז הוא אומר, אשתי, ליגה, ליגה, היא נאמבר וואן, אמרו, תביא את אשתך, נראה את הסחורה, הוא מודה לבשתי ואשתי, תעלי, תעלי, בואי, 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 היא מסרבת לבוא, לא, אני לא אגיע, חתיכת שומר סוסים של אבא שלי, הוא התעצבן, המן, הוא אחד כזה, בוס, בוס, לא יודע אם פעם היה זכר, היה תוכנית היו היה, לא משנה, מי שמכיר, מכיר. הוא אומר, בוס, בוס, כנס בה, כנס בה, איך היא צפצפה עליך? תוציא אותה להורג! ואחשוורוש מוציא הוראה, פוף, להוציא אותה להורג. בבוקר, הוא התפקח מן הסתר מההנגובר שלו. הוא בודק את המיטה לידו, איפה ושתי? איפה ושתי? הוא שואל את הסריסים, תגידו לו, איפה ושתי? הסריסים אומרים לו, אחשוורוש, זיכרונה. מה זיכרונה? זיכרונה לברכה. שלחת את הטיסת אל על לסבא שלה בשמיים. איך אחשוורוש ירגיש? הוא בטח תפס את הראש שלו. לא! אשת נעוריו הוציא אותה להורג ברגע של שטות. תראו לכם, אני הייתי עכשיו עיתונאי מוויינט שושן. בא אליו, חשי, מה העניינים? רוצים לראיין אותך, תקשיב. 180 יום מסיבה. היה שווה את כל הבלגן הזה? מה הוא יגיד לי? תאמין לי הרב, הדור התחלתי להתחתן ברבנות וזהו. כל אחד מאיתנו, לפעמים עושה שטויות. עושה שטויות. תיזהר לא לעשות מעשה שאתה תצטער עליו אחר כך. אתה יודע, כל אחד מאיתנו. אתה ברגע של שתייה, ברגע של שטויות, לא רק בפורים, כל החיים. אתה עושה לפעמים מעשה שאחרי זה אתה אומר, מה עשיתי, מה עשיתי? תזכרו, גם בפורים ובכל החיים. סוף מעשה ומחשבה תחילה. שלא נצטער. הצלחה.